אתה והתנועה הרפורמית באותו דבר, יש לכם דת שלכם, אין פה רבנות ראשית, עושים מה שאתם רוצים. זה התוצאות. אני גם אוהב אותך. אני מוחה לך אפילו על הדברים, אני אוהב אותך אהבה. זה בסדר, אהבה, איך אומרים? אני מעריך את הדברים שאתה עושה, ומותר לך, אני שמח שאני גר במדינה דמוקרטית שמותר לך להגיד עליי דברים קשים. הדעות שבינינו לא מרחיקים אותנו בלבבות, אבל אני אומר לך, מי שעולה להר הבית בניגוד לעמדת הרבנות הראשית, מי שמחלק את הכותל בניגוד לעמדת הרבנות הראשית, מפורר את האומה. כשקמה המדינה, היא קמה על הבסיס הזה שיש פה דת. לא, באנו להביע את הדעות, אחד של... באנו לריב. אותנטי, החשוב. נכון, הרבנות הראשית קמה לפני שקמה המדינה. מי שרוצה לפורר את הקשר בין העם למדינה, הוא ילך ויפגע ברבנות הראשית. כמו יהודה, אותו דבר. טוב, ברוך השם. מה אתה עושה? בנושא של הרב, אתה והתנועה הרפורמית. אני לא באתי לריף פה עם אף אחד. למה אתה רב עם אנשים? אתה בוא, ככה מקבלים. בא בן אדם, חבר כנסת, אתה ככה מתנפל עליי. אני אוהב אותך, אבל אתה עושה טעות. אתמול בכנסת אמרו לי שכל האינטיפאדה והסכינות לא, זה לא בגללך. אתה בא ואומר שכל המחלות... לא צריכים לאחד את העם, לא לפרר אותו. יש מדינה אחת, יש צבא אחת, יש רבנות ראשית אחת. אל תפגע ברבנות הראשית. ואם הרבנות הראשית אומרת לא לעלות על הר הבית, אל תעלה על הר הבית. אחרת לאן נגיע? כל אחד עושה מה בראש שלו? חזרנו כבר לימי הביניים, לימי המנדט, לימי הטורקים? די. אנחנו בגאולה עכשיו, תפסיק, יש רבנות ראשית. יש פה מלא אנשים שמחללים שבת. הרבנות הראשית לא מרשה. למה אתה לא צועק עליהם? יש פה אנשים שלא אוכלים כושר, אבל הבנות הראשית אומרת שזה נפל כשר. אני מדבר אבל... למה אתה צועק עליהם? יש פה כל כך הרבה חטאים שמשיכים. במרחב... אתה בא... הפשע היחיד שיש בעולם, הפשע... אבל יש מדינה פה, כבר קמה מדינה. אין רבנים.